לעניין הבא, אחרי שבשנה שעברה הילולת ל"ג בעומר בוטלה וצוינה במתכונת מצומצמת מאוד, מחרתיים צפויים אלפים לפקוד את ציון קבר רבי שמעון בר יוחאי במירון. משפחת בולטון מארחת כבר שנים אלפי אורחים שמגיעים לציון, הם מבשלים, אופים, מארגנים מקומות לינה והכל בלב אוהב וללא תשלום. שלום ליוסף בולטון. שלום וברכה, שלום וברכה. איך זה מרגיש לחזור לשגרה, לשגרת ל"ג בעומר במירון? מרגש שאין כדוגמתו, בעיקר כשיש געגוע מאוד גדול, יש לנו עדיין את המחסור של שנה שעברה, ובעיקר כשאנחנו מתכוננים לכמויות הרבה יותר גדולות של אורחים השנה. וברוך השם, אנחנו עובדים במרץ כדי באמת לקבל אלפי אורחים. כל הזמן ככה מגיעים לפה עוד ספקים ועוד תרומות, ואנחנו פנינו השנה גם מתחם יותר גדול, שיהיה אפשרות לקלוט הרבה יותר אנשים, ואנחנו באחרות ל"ג בעומר. האנשים נשארים לישון שם? נשארים לישון במתחם? כלומר, מה אתה צריך לספק לכל הבאים? מכיוון שהשנה הדלקה בעזרת השם תהיה ביום חמישי בערב, אז קודם כל יש את כל אלה שיעשו מה שנקרא סוף שבוע ארוך וישארו לשבת, ויש את אלה שמגיעים להיות כמה שיותר, אנשים באים להיות כמה שיותר אצל רבי שמעון, ואם אפשר להיות שבת ל"ג בעומר אצל רבי שמעון, אז כמובן שאנשים יישארו. אנחנו הכנו מתחם מאוד מאוד גדול גם לשינה וגם לאוכל. המטבח פה סביב השעות. אנחנו קיבלנו חלק וקנינו חלק, אבל סדר גודל של 300 קילו עוף. ובעזרת השם מחר מגיעה המשאית של השתייה ומגיעים הבשרים, ומה שאנחנו פה בשיא ההכנות מחכים לכולם, לכל אלה ש... באים להתפלץ רבי שמעון. בנוסף, מי שרוצה שיזכירו את השם שלו אצל רבי שמעון, יכול לשלוח לי הודעה, אני חוזר על זה, זה רק בהודעות ולא לא בטלפון, כי הטלפון שלי גם ככה על סף קריסה, אבל אפשר בהודעות ב-0523-801 878, וברוך השם, זכינו להיות פה. מדהים. יש אנשים שנמנע מהם להגיע, אז אנחנו מנסים להיות השליחים שלהם במקום. יש כאלה בזה שהם מעבירים שמות, יש כאלה בזה שהם משתתפים בהכנסת אורחים אצל רבי שמעון, הם משתתפים או בזמנם או בממונם. מדהים. יש לך מקום לכולם, יוסף? יוסף, יש לך מקום לכולם, לאחסן את כולם, את כל ההמונים שהולכים להגיע? יש פתגם שאומר שכשיש מקום בלב, יש מקום בשטח. אני יכול להגיד שהשנה, ברוך השם, התחדשנו בעוד 100 מזרונים, ובעוד כמעט 200 כיסאות. אז בעזרת השם, אנחנו... בנינו פה עוד מתחם של 200 ומשהו מטר, שיהיה מקום להסיד את כולם, ושיהיה לנו לנוחיות כל המגיעים לשמוח בשמחה שזה לרבי שמעון, שזה דבר מאוד גדול של עצמו. עם ישראל במלוא תפארתו, יוסף בולטון, תודה רבה לך על הרעיון הזה, ושיהיה ל"ג בעומר שמח. כן, שיהיה ל"ג שמח, כמו שאומרים אצלנו.